דקות, 2010, החלטנו לנסוע לצפון ונכנסנו לקיבוץ עמיעד למפגש היקב. הברמן הנפלא משקיע אותנו בליקורים טובים. אייל ולאורה איתנו. אורנה, אורנה, כולה מצלמה, זה אומר שאת צריכה להימנע מלהגיד ציצי, פיפי, כוס וכל רעיון, כן? אני נמנעת מלהגיד את הדברים האלה גם באופן כללי. איפה אייל? הנה, אייל כבר עושה סקר שוק. אבל אמרנו שפה העניין הוא זה ליקרים, לא... כן. וואו, אבל זה יפה, כל הבקבוקים. אני יכול לקחת לליקר ריבת חלב? יאללה, לקחנו. יש פה עוד דברים מעניינים. הכל פה מעניין. כן. פוק את הראש, נרד למתנדבות אייל, נשאיר את... אתה מעל את זה ליוטיוב. ברור, ברור. אני איש אינטרנט, זה מה שאני עושה בחיים. אני כל היום מעלה דברים ליוטיוב. באמת? זה הכרת תודה למקום שאני בא ואני נהנה. אני מעלה את הסרטון ליוטיוב, כדי שידעו שבקיבוץ עמיעד יש מפגש על יקב. יקב, יין, ליקרים. כן, אירוח נפלא, ואפילו לא ביקשו מאיתנו שקל. אפילו לא אחד. תשמע, זה נדיר בנופי ארצנו. תמות לכם שהוא בארצנו עדיין. על הגבול, אה? אז רגע, אז בוא, תספר לי גם מה יש פה בערב. אני יודע שיש פה אירועים בערב. היה פה מסיבה אתמול. כן. אומנם זה היה בערב, אבל אני יצאתי פה בבוקר. אז מה, כל סוף... סיבות ריקודים, סיבות ריקודים. כן, מה, איזה סגנון של מוזיקה? אתמול היה פרידנס. מה זה פרידנס? כל סגנונות המוזיקה. איזה טווח גיל הם מגיעים? 25 עד 60. אוקיי. ומה, סופי שבוע? כל יום רביעי. כל יום, רק יום רביעי? רק יום רביעי. קיבוצניקים. מה עם שישי? קיבוץ דתי. אלק. קיבוץ דתי. לא, שישי נחים, מה זה? חליבה, יש כל מיני דברים אחרים. יענו, פספסנו את המסיבה. כן. אורנה, מה את מסתובבת שם ליד המקרר של הגלידות? אורנה, יש חמאת... כן, אורנה, יש חמאת גוף. רוצה אני אמרח אותך בחמאת גוף? לא. ומה אם נמרוח אותי? לא. אז אני רואה שיש פה, המוצרי קוסמטיקה. זה לא קשה, זה חמאה. המוצרי קוסמטיקה, זה גם של קיבוץ עמיעד? לא. לא. אנחנו מתעסקים בליקרים. הבנתי, זה כאילו תוצרת של האזור, אתה, בוא נגיד ככה. סי. אנחנו גם בחנות יין, שמתפלת את כל היינות שיש בגליל. הבנתי, כל אוהבי האלכוהול מגיעים אליכם לקנות... מה זה מגניב? אמיר, אנחנו עכשיו ניתן יין רימונים. או, יין רימונים, זה נשמע לי טוב. שמקורו בפרי הרימון. פרי הרימון, למי שלא יודע, ימשיך הברמן. ערוץ טוב, אתה מדבר כאילו זה... הסברים. טוב, מה מושג? יין רימונים, עשוי מרימונים. אנחנו... טוב. אחד הוא קשר מאדרי. בטח, מה? נפלת לא טוב. אתם מעשנים? אין לי לייט. לא? האוטו פתוח? אפשר גם להסתכל. צריך את המפתח. להביא לבחור סיגריה. או את התיק. רגע, לא אמרת... יש גם לא אורנה. אוי, שפכתי. לא אמרת לנו את שמך. אתה לא שאלת? אני שואל. שחר. נעים מאוד, אמיר. זה באמת עולה ליוטיוב וזה קידום אתרים. אוי, אל תתחיל אתה עכשיו עם השטויות. מה, אתה מקדם אתרים? בדיוק, מה הקשר? אני עושה את זה כאוטו הוקרה, מה הקשר למה שאני עושה? אני היום ערב נכנס לשם. האמת היא, אני עם לפטופ, אז יש מצב, אם יהיה לי ויירלס שם ביסוד המעלה. לא, לא, יסוד המעלה. איפה? במלון שם, אני יודע. מלון. מלון. איה, באתר. מה? איתה. לא יודע. ממש. על הכביש. כן. הוטל כזה רשום עליו. כן, כן. הוטל ג'יפה כזה עם פלורסנטים מהבהבים. לא? כמו הוטל ברזיל הזה. אבל תראה את זה. 450 לזוג לילה, פלוס ארוחת בוקר. אני אהבתי את הארוחת בוקר, זה מה שאתה חושב. איפה המפתח? הנה, בדיוק.
אתה כבר לאכול שם ארוחת בוקר? לא. בתיאבון. אוי ואבוי, אל תגיד את זה. די. חביבי, הכל בתואת, חבל שהמנהל של המלון יבוא אליך. אתה מוריד בעריכה, כי זה הבדיחה. לא, זה אחלה... בוא נגיד אחלה דיל. למה לא? זה אחלה דיל. בואו נגיד בקיבוץ. לא, לא, עזבי את הקיבוץ, את לא... לקחתי יותר טוב שם. עזבי את הקיבוץ. עכשיו, הקיבוץ ליפול עליי, אבל יותר טוב שם. כן? מה זה הדברים השבועות עכשיו? לא, האם הקיבוץ ליפול עליי? יש לך פה גם את הארוחה? כן. אנחנו כבר היינו בעמיעד, ראינו מה קורה פה בלילה, שזה בערך כלום. מה עם אנה? תראה זה. אנה, כן, נשלח, כן, תמסור דש לאנה מהקיבוץ. איך אומרים בגרמנית? אתה לא יודעת, אני יודעת אנגלית. גודנאכט. אנה, this is for you, we are in קיבוץ עמיעד, in the יקב. The winery. If you speak English. No, יקב, she's been here 3 months, she knows what it's יקב. Yeah, you know that they tell you about the Britain, and she been a few times. Yeah, I know. She can't dance. אולי אתה זה, היא ג'ינג'ית. She's blonde. She's blonde. Blonde. ג'ינג'ית blonde. בלונדינת. כן. אני לא יודע. איפה אתם? אם נכנסים לקוחות, אז זה תשאר. תמיד נראה? תודה רבה, ארץ.